שנה טובה, שנת בריאות ושגשוג, שנת הצלחה, שיתוף ואחווה. שנה טובה, מועדים לשמחה. השנה שבעתיים, זאת שנת בחירות מוניציפליות. והגיע הזמן שתהיה דרך חדשה בראשות ליאל אבן זוהר. שנה של מנהיגות חדשה, שנה של בחירה חדשה. אני קורא לכולם בשנה הבאה לצאת להצביע. שתהיה לנו שנה טובה ומגיע לנו שנצליח להתקדם לעיר הרבה יותר טובה. אני מאחל לתושבי העיר, תושבי ראשון לציון, שנת שלום, שנת בריאות. אני רוצה לאחל לראשון שיהיה לה ראשת עיר ראויה. אין ספק שזו ליאל. שנה של הגשמת שאיפות ומשאלות לב. ושהשנה הזאת נצא ביחד לדרך חדשה. שנה טובה, שנה טובה. שנה של חינוך, של עשייה, של תנופה. בשנים הקרובות ובמיוחד השנה יהיו גאים לגור בעיר המקסימה הזו. שנה של בריאות, של שפע, של הצלחה, של דרך חדשה. הוא מקווה שראשון לציון בשנה הקרובה ובקדנציה הבאה תהיה עיר שתתייחס לתושבים כאל שותפיה. ליאל אבן זוהר, אני תומך בה. גם אתם. שנה טובה לכם.